המתכונת שאנחנו עושים מלבד הארוחה היא המתכונת קבועה שנוהגת בכל יום שישי, כאשר זה כולל שלושה שיעורים קבועים בכל יום שישי. כולל יום השישי שלנו קיים כבר 18 שנה, כל יום שישי הוא מתקיים. השנה בעקבות האירועים הטרגיים שעברה משפחת זוננפלד נודענו אחד לשני, והיום הכולל בעצם בתנופה הרבה הרבה יותר גדולה, ואנחנו יכולים גם לראות את הכרת הטוב של הקהילה למר זוננפלד. והיום אנחנו בעצם הכולל היום יש לו מערכת השיעורים שלו, אנחנו מביאים מרצים מכל רחבי המדינה מנושאים שונים ומשונים בתחומי היהדות כמובן, וכל מי שיהיה מעוניין נשמח שיצטרף אלינו. אנחנו חושבים לאור הניסיון שזה חוויה טובה ומהנה גם לכולם. מיד אחרי הארוחה יהיה אפשרות גם לקפה ועוגה, ותוכלו כל אחר, גם אחרי כן להישאר כאן. כפי שאתם יודעים, הקהילה עושה מאמצים. אמנם אנחנו פרשת השבוע לומדים שהשם ילחם לכם ואתם תחרישון, גם אם יש עזרה מבחוץ, העזרה העיקרית זה מתוך האנשים עצמם. יש כאן אנשים שבעצם עושים ופועלים בכדי להחזיק את המקום הזה, ואלף אנחנו כמובן מודים לכל התורמים ולכל אלה שעושים בתחום, אבל גם חברי הקהילה כאן משקיעים הרבה מאוד בכדי לקיים את העניין, וכולכם מוזמנים. אני מבקש מרב מרדכי זוננפלד לפתוח את היום. מקווה שיוכלו לשמוע גם בקצה השני. תודה רבה לקהילה הנפלאה הזאת, לחונן עננה, השכנים הכי טובים של הקהילה שלנו, קהילת רעות, כל החברים כאן, משכן עולי. ולשטחן, מנחם, רעת, אני לא יודע אם הוא כאן, הוא עדיין מתפלל, כי נתן שיעור עכשיו למעלה. שני הגבאים שעושים ממש עבודת קודש, כבר אני מבין, הרבה שנים, רבי שי ורפי, ובאמת תודה רבה. האמת היא שזו פעם הראשונה שאני מגיע לאירוח, שאני לא ידעתי בכלל מה נעשה, הם עשו את הכל. אז אני אנסה לא לקלקל. אצל הספרדים, דנציגר בבקשה, ידיד נעוריי, חביסוי, בבקשה. אצל הספרדים עולים לקבר ביוד א', מבוססים קצת על רמז מהבן איש חי. אנחנו עושים סעודת מצווה, שכולם יגידו ברכות לעילוי נשמתה טהורה של דניאלי. זה בעצם זה עוד סוג פרידה. אני מקווה שאני אוכל להמשיך להתפלל כמו שהיא לימדה אותי השנה. אחד מגדולי ישראל שהיה בבית במהלך השיבה, אפשר להגיד את שמו, רב מוישה שפירא, שליט"א השם ישלח לו רפואה שלמה. חברים מהקהילה, מבילו, זכו לשמוע אותו, אלה שבאו לקרן של, לטו באב של קרן ראם בירושלים. כשהוא ניגש אליי,
לנחם, אז הוא אמר, הוא אמר לי ביידיש, חוגיית התוכתר, הייתה לי בת. הבנתי שהוא קצת שותף למצב ולכאב. אז הוא אמר, היא הייתה בת 15, נסענו לארצות הברית לנסות להציל אותה. הוא אמר, היא הייתה הבת. יש לו עוד ילדים. והוא אמר שאחרי שהיא הלכה, הוא אמר ביידיש, זיס גוון מיין רבה, היא נהייתה הרבה שלי. דניאלי לימדה אותי השנה להקשיב קצת יותר למילים, להבין קצת יותר לעומק את התפילה שאנחנו אומרים כל כך הרבה פסוקים שנשמעים כל כך טבעיים ואנחנו הולכים באוטומטי. בערב ילין בכי ולבוקר עינה, רופא לשבורי לב ומחבש לעצבותם, והלוואי הפכת מספדי למחול לי. כמו שחנה, שהגברה מביאה בברכות למד א', עמוד א', עמוד ב', מדהים, אנחנו למדנו הכל, כל ענייני התפילה, איך להתפלל, לא את התוכן, התוכן למד יותר אולי מדוד המלך, שגם חנה קצת קשורה, בכל אופן, אמא של שמואל, רואים ליחד דוד, אבל איך להתפלל, איך להוציא את המילים, זה הכל מחנה, מאישה. אז אצלי דניאלי עשתה את זה. הגמרא מביאה בסוטה, ממתת, אני חושב, ממתת או ממתת, ששני דברים שאנחנו אומרים בתפילה מחזיקים את העולם, מקיימים את העולם. קדושה דה סדרה, אומרים חז"ל שזה הקדושה, הקדוש, קדוש, קדוש, שלובה לציון, לכן החשיבות להגיד את זה בכל רב, ביחד. ויש מרבה דאגדת. מה מיוחד ומה מכנה המשותף בין שני הדברים האלה, אומר המהר"ל, בשניהם יש לעולם ולעולמי עולמיה. הרי אחרי שאומרים קדוש, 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 ובא לציון, הופכים את זה מכל מיני סיבות לארמית, וזה המאפיין יחד עם יש מרבה לעולם ולעולמי עולמיה. וזה מחזיק את העולם. ככה כתוב בגמרא. לקדש שם שמיים, זה מה שמחזיק את העולם. על איך להגיד בכלל, יש מרבה מחלוקת בעצם. זה כבר בגמרא, אני חושב שבשבת, קופיוטט, עמוד רחב כזה למעלה, אומר רבי ישוע בן לוי, להגיד בכל כוחו. רש"י אומר בכל כוונתו, תוספות שם אומר לא, בכל כוחו, בכל רם, אמן, יש מרבה. מיד אחרי זה ריש לקיש אומר, מי שאומר את זה כמו שצריך, נפתחים לפניו שערי גן עדן. אנחנו במשך השנה למדנו כל כך הרבה על דניאלי, ואני שמח שהמתנדבים וידידה טובה וידידות מילדות של דניאלי, והמתנדבים שהיו איתה במחלקה הקדושה הזאת, האונקולוגית של שניידר. וכשנהייתי חבר עכשיו בוועד המנהל של הבית חולים, אז כל אחד אמר משהו על עצמו, בן של ישראל מקוב, עקיבא מוזס, כל מיני מנהלים חשובים של המשק הישראלי עד לא מזמן. אני הלכתי הפוך, אני אמרתי, אני האבא של דניאלי.
הפעילות שלה גרמה לכך שבמשך השנה אנחנו מנסים לקיים בעזרתו, אני לא רואה אותו כאן, אבל של רב שלמה ורנר, ידידי וראי, הוא כאן? לא רואה אותו, ראית אותו כאן? שעכשיו מקרן ראם הוא תלבש גם כן לנהל את קרן דניאלי, עם צוות דניאלי בשניידר, טיפול פליאטיבי לילדים שכבר לא יכולים להגיע או לא צריכים יותר להגיע לצערנו הרב. טיפול בבית, מדרשת דניאלי בשומרון, בנות מצוינות, בנות דניאלי. צובה לנשים, לשם דניאלי. אחוזת דניאלי, לבית ספר איפה שהיא למדה, היא כל כך אהבה, בית ספר חורב. זה כדי לקיים אשר פדיתה, כתוב במחילתה, שאנחנו כאן צריכים לעשות משהו גם בשבילהם שם. גם שמעתי פעם מהרב אלישיב, זכר צדיק וקדוש לברכה, שבשנה הזאת, כשאנחנו ניגשים לחשוב עליה, בעיקר אנחנו ההורים, או כשניגשים לקבר, אנחנו לא מבקשים ממנה שום דבר. אנחנו מבקשים עבורה, כמה שהייתה מיוחדת, אבל אנחנו מבקשים עבורה. אני אפילו מעיז להגיד שאם הייתי שואל את רב חיים קניבסקי אם צריכים להגיד קדיש עליה, הוא כנראה היה פותר אותי מלהגיד קדיש כל השנה. אחרי השנה, ואני לא בטוח שזה אחרי י' א' או אחרי י' ב', אני חושב שזה אחרי השנה, אפשר כבר לבקש ממנה שהיא תעשה לנו דברים. שיתי מליצת יושר. אני נזכר עכשיו גם כן בהתחלת ברכות, תב ג' יש שם מחלוקת, התוספות והמחזור ויטרי. מחזור ויטרי זה מבית מדרשו של רשי, נוסח אשכנז מאוד ברור על המחזור ויטרי, שמחזור ויטרי אומר שיש מרבה, זה שני דברים בעצם. אחד על שמו גדול, ואחד שיש שמו שלם. וזה בדיוק על הפרשה, אין מקרה בחיים, בדיוק על הפרשה הזאת, שבסוף הפרשה, כי יד על כסקה, מלחמה לשם בעמלק. גדול. שמו לא שלם, כל זמן שישנו עמלק. והתוספות אומר, כשאנחנו אומרים, יש שמה, הכוונה שמה, שם יודקי, כמו שכתוב בפרשה, מלחמה לשם בעמלק, כי יד על כסקה, לא כתוב כיסא. מחזור ויטרי אומר שזה לעתיד לבוא, שזה יש שמה רבה, שיהיה ככה כבר, סוספות אומר שלא, אבל אנחנו קובעים את זה לעכשיו. וזה ברכה אחת, וזה איחול אחד על, על ריבונו של עולם. אני אזכר גם כן, זה אחת מהפרשיות האחרונות שלמדנו יחד. כי אחר כך נסעתי לברזיל, חזרתי. אנחנו היינו לומדים כל שבת. יונתן, בני האהוב, בדל החיים ארוכים. דניאלי ואני. אני עומד עם חומש, הם בלי חומש. יונתן יעיד, שלא היה כמעט פסוק שהיא לא השלימה לבד, ולא היה כמעט רשי בכל התורה שהיא לא יודעת מה שרשי אומר. גם זכתה לתקן אותי כמה פעמים. בדיוק על הפרשה, אני כבר לא זוכר אם זו הייתה השנה הזאת או שנה הקודמת, אבל היא תמיד זכרה איזה. משהו ששינה לי, יכול להיות שישנה לכם, ואני מצטער, בתפילה, כשאנחנו אומרים מתוך שירת הים, השם איש מלחמה, השם שמו. מה הכוונה? מי זה איש מלחמה? פשט הפשוט זה שם השם, זה אחד מהתכונות של השם, שם צבקות.
שם איש מלחמה. מי היה איש המלחמה של אותו דור? האובמה או הפוטין של אותו דור? אני לפוטין. מלך מצרים, פרו. אומר אברבנאל, כשמשה רבינו הלך לפרו ואמר, השם שלחני, מה הוא ענה? מי השם אשר ישמע בקולו? אומר אברבנאל, הפשט כאן הוא לא ככה. בשירת הים, שאנחנו נקרא אם ירצה השם אחר, כשאנחנו נעבור את הים, והמים להם חומה, מימינם ומשמאלם, אנחנו נבוא ביבשה. השם איש מלחמה, אומר אברבנאל, פרו, השם שמו. עכשיו אתה מבין? אתה תובע בים, עכשיו אתה מבין? מה שאלת אז? מי השם אשר ישמע בקולו? זה פירוש אחר. אני חושב שזה היה לפני 3 שנים והיא הזכירה לי לפני 2. מה אנחנו יכולים לבקש יותר מאשר שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו כוח ולכל הנמצאים כאן, כל אחד עם, עם הפקלה שלו, כמו שסיפרו תמיד על הבעל שם טוב, כל היהודים הנחמדים מהעיירה, כל אחד בא עם הפקלה שלו, והיה דומה, כל אחד היה שם, כמו שהיום בישיבות הסדר, שמים את הנשק, ואני תמיד מתפלא, איך הם ידעו? מי, מי? מה? איזה נשק של מי? אבל יודעים, כל אחד יודע. אז אצל הבעל שם טוב מסופר, כל אחד בא עם הפקלה שלו, ואיזה פלא, כל אחד יצא עם הפקלה שלו. הקטנה הזאת השאירה לנו פקלה כבד מאוד, ואנחנו מקווים להפוך את זה קצת למתיקות, קצת לטובת הכלל, כמו שאני מקווה שהיא הייתה רוצה. אני מודה מאוד לנוכחות של כל הנמצאים כאן, ושבאמת נשמע אך ורק בשורות טובות, ישועות ונחמות. ואיש את רעהו יעזור לו, לאחיו יאמר חזק, כמו דברי הנביא. אני מודה מאוד לנוכחות במיוחד של ידיד נפשי עוד מברזיל, בן אדם שהגן על מדינת ישראל לבד. לא קונסול, לא שגריר, הרב פרופסור דולינגר, תודה רבה על המאמץ. ידיד נפשי, ראש שיבה של בני יונתן ועוד כמה תלמידים שאני רואה שנמצאים כאן. ידיד המשפחה, רב צבי אזרחי, בבקשה. לא באו לשמוע אותי, באו לשמוע אותך. תודה רבה. יישר כוח. שלום, אני לוקח אליי.